שלום חברים יקרים, שלום לכולם. המסר להיום מתעסק במושגים תדמית ואגו. שני מושגים שאנחנו משתמשים בהם, ויחד עם זאת, אני לא בטוח שאנחנו באמת יודעים מה כל אחד מהם אומר, מאיפה הוא נובע, האם הוא משרת אותנו בכלל. תדמית, מושג שאומר איך אני נתפס בעיני אנשים אחרים. מה אנשים אחרים חושבים עליו? את התדמית שלי אני מקים מתוך האמונות האישיות שלי, יש לה מטרה מאוד מאוד ברורה. אני יכול לבנות אותה מתוך אמונה שלילית, כמו אני בן אדם, חלש, פגיע, וכל אחד שיתקרב מספיק יכול לטלטל את עולמי. יכול להיות שאני אפתח תדמית שאומרת, חברים, תתרחקו ממני, back off, אל תתעסקו איתי בבקשה. יכול להיות שאני מאמין על זה שאני בן אדם שכיף להיות איתו, והתדמית תהיה שלי בן אדם שהוא איש מסיבות, פאן גאי, בואו תהנו ביחד איתי. אז איפה הבעיה? פה אני נהנה, ופה אני שומר על עצמי, הכל בסדר. הכל בסדר, כל עוד ההתנהגויות שאני פועל מתוך התדמית הזאת לא גורמות לי לשלם מחירים. יכול להיות שכשאני טאף גיא, אני לא מצליח לייצר מערכת יחסים רומנטית שאני כל כך רוצה לייצר, או החברים שלי מפחדים לדבר איתי בכלל. יכול להיות שכשאני פאן גיא, אנשים בוחרים לא לדבר איתי שיחות רציניות, לא להתייעץ איתי, אני נתפס כבאדם קליל ושטוטניק. אני מתחיל לשלם מחירים. מה הבעיה? בוא נשנה את התדמית, בוא נעשה adjustment. הכל טוב ויפה עד שמיסטר אגו נכנס לתמונה. כשמיסטר אגו נכנס לתמונה הוא אומר, התדמית שלי חשובה יותר ממי שאני באמת. דרך האגו הזה אני ממשיך להתנהג את אותם התנהגויות שגורמות לי לשלם מחירים כבדים בחיים שלי. אני לא מצליח לייצר מערכת יחסים, אני לא מצליח להתקרב לחברים שלי בכלל. אגו הוא אם כל המחלות האנושיות בעיניי. אז אם אתם יודעים עכשיו להסתכל על תדמית, אגו, מה משרת אתכם ואיך אתם יכולים לשנות את הדברים לבד, זה נהדר, תמשיכו ככה. אם אתם לא יודעים לזהות מהי התדמית, מתי זה אגו, מה המחירים שאתם משלמים או איך לשנות משהו, אתם מוזמנים לפנות אליי, אני הבן אדם הנכון. אנחנו נשב, אנחנו נפרק את הפאזל הזה, ואנחנו נרכיב חתיכה חתיכה של הפאזל, עד שתקבלו את התמונה השלמה שאותה אתם באמת רוצים לייצר. מאחל לכולנו שתמיד נדע להסתכל על התדמית שלנו, להזיז את האגו הצידה וללכת קדימה. מאחל לכולנו רק הצלחות וניפגש במסר הבא.